בוקר טוב, נמצאת איתנו כאן היום האמנית עידית הראל. בוקר טוב עידית. בוקר טוב נירית. עידית, ספרי לנו קצת על הטכניקה המיוחדת בה את עוסקת. טכניקת ה-One Stroke Painting פותחה בארצות הברית על ידי דונה דוברי, ובתרגום לעברית זה ציור במשיכת מכחול אחת. כאשר בתנועה אחת אנחנו מקבלים גם את העומק, גם את ההצללה וגם את התלת מימד. וואו, זה נשמע ממש יפה. אני רואה שהבאת לנו פה כמה דוגמאות מאוד מעניינות. בואי ספרי לנו קצת עליהן. הבאתי כאן מגש שציירתי עליו את הוורד, ואפשר לראות שזה עשוי בצבעי פולקארט, צבעי אקריל, בטכניקת ציור במשיכת מכחול אחת. במקרה, הכינותי מראש, ויש לנו פה היום כאן ציור. בואי תראי לנו איך השיטה הזאת באמת עובדת. יש לי פה שני צבעי אקריל, לבן ואדום, שאני מעמיסה אותם על המכחול. חצי בחצי, עד שחצי מגובה השיער בעצם מלא בצבע. אני מציירת את הוורד בעל 5 עלים במעטפת הראשונה שלו. כל תנועה בעצם אני מוסיפה צבע. נוסיף עוד עלה. והעלה האחרון. נצייר את הניצן, את המעטפת הפנימית, ונוסיף עלה מהצד השני, ועוד 2 עלים נוספים למטה. נתקן את הניצן, ונוסיף 3 פסיקים, שהם בעצם מסיימים לנו את הציור של הוורד. וואו, זה לא יאמן באיזה מהירות את עושה את זה. את ממש כישרונית. בעצם כל אחד יכול לצייר את הטכניקה הזו, ואין צורך בניסיון קודם. אני אוסיף עכשיו צהוב וירוק, כדי שנוכל להוסיף את העלים. ושוב נתין את המכחול חצי בחצי, מספר פעמים, עד חצי מגובה המכחול יהיה מלא בצבע. ונוסיף את העלה המסולסל. אחרי טעינה של המכחול נשלים את החצי השני. נוסיף לו גבעול. ונוסיף עוד עלה אחד בצד השני. שוב נערבב. נוסיף לו עוד גבעול, ונוסיף מספר עלים בסיסיים נחבר להם גבעולים. ושוב, דבר מאוד חשוב זה לטעון כל תנועה את המכחול כדי שיהיה לנו מכחול עמוס במספיק צבע. לסיום, נוסיף את הטלטלים בעזרת מכחול הליינר. וסיימנו. וואו, פשוט מדהים. אני בטוח אגיע לסדנה הקרובה שלך. תודה רבה שהיית איתנו פה היום, עידית. שמחתי לשתף אתכם בטכניקה המדהימה הזאת, ובואו ללמוד וליהנות. תודה רבה לכם שהייתם כאן איתנו. נתראה בסדנאות של עידית.